עכשיו בגלץ, ליאור פרידמן עם מאחורי הצלילים. שלום לכם, שישי, שבע בערב בגלי צהל, זמן לצלול אל מאחורי הצלילים, תוכנית שבה אנחנו מגלים מדי שבוע עולם מוזיקלי אחר ושונה. האורחת שלנו הערב היא המוזיקאית דוקטור מירנה הרצוג, והיא חוזרת אלינו כדי להשמיע ולספר על מוזיקה אומנותית שנוצרה בברזיל ובפורטוגל במאות הקודמות, מוזיקה שעומדת במרכז הקונצרטים הקרובים של ההרכב שהיא עומדת בראשו, אנסמבל פניקס. שלום מירנה ותודה שבאת אלינו. שלום ליאור. תודה גם למפיקה ללצרו שעושה איתי את התוכנית, הטכנאי הוא יאיר בשן, אני ליאור פרידמן, אנחנו תמיד מתחילים במוזיקה, אז מירנה, באיזה קטע בחרת שנפתח? מוג'יניה. מוג'יניה. זה המילה הזאת, זאת אומרת, זה מודה, זה שיר. מוג'יניה זה שיר קטן, והדרך לבטא את זה, זה כמו אומרים לזניה, אז מודיניה. וזה מת מרקוס פורטוגל, שהיה מלחין מאוד ידוע בפורטוגל ובאיטליה, בסוף המאה ה-18, בהתחלה של המאה ה-19, ושהגיע לברזיל. אז בואו נשמע, מאחורי הצלילים אנחנו מתחילים. Cuidado, Cristo, es con el mundo.
זה היה קטע מודיניה, אני חושב, מודיניה. מודיניה, יס. יס, של מרקוס פורטוגל. אני מתאמן, אני מתאמן. מי ניגן כאן? זה היה בפסטיבל אבו גוש, שרה סופיה פדרו, היא אורחת שלנו מפורטוגל, ו... והיא תהיה גם האורחת בקונצרטים שאתם תנגנו עכשיו. בדיוק, היא גם בכל הקונצרטים, והיו אורחים אחרים. לואיז אוטאביו סנטוש בכינור, הוא כנר ברזילאי מאוד ידוע, ויש לו המון ניסיון ברפרטואר הזה, הגיע במיוחד מברזיל, לילה סלבני, שהיא עשתה המון פרויקטים איתנו, היא גרה בהולנד, היא באה להיות הלידר של הכינור השני בתזמורת, כן, עשינו תזמורת קלאסית, והיקחדו הפופוח, נגן בסון קלאסי ובסון ברוק, בתזמורת ניגן בסון קלאסי, אבל כאן הוא מנגן קווקיניו, שזה כלי עממי. זה הגיטרה... מין יוקללי ברזילאי. ואני ניגנתי בצ'לו. אני רוצה לשאול אותך, מירנה, כי מאוד מסקרנת אותי הסצנה המוזיקלית הזאת של ברזיל-פורטוגל, כי נדמה לי שהיא בעצם עומדת בצל של המרכז, של מרכז אירופה, של אנגליה וצרפת וגרמניה ואיטליה. מה היחסים בין המרכז הזה לבין מה שקורה בפורטוגל וגם בברזיל? מה שאני חושבת שקורה בתולדות המוזיקה זה משהו שקורה בתולדות האנושות, גם כן שיש כמה מקומות שתופסים את הסצנה ואנחנו לא רואים דברים מרתקים שקורים במקומות אחרים. החיים המוזיקליים בפורטוגל היו מאוד מאוד עשירים, והיו אנשים שבאו לעבוד בפורטוגל כמו סקר לאטי למשל, והעניין זה שהם היה earthquake, איך אומרים? רעידת אדמה. רעש אדמה. רעש אדמה ענק, שהוא היה גם אש גדול בליסבון, ורוב, חלק ענק של המוזיקה הפורטוגלית של העבר היה... הושמד בדבר הזה. זה היה סוף של המאה ה-18, אני חושבת זה היה מקום התוהג' טומבו, מקום the tower of tombo, איפה זה היה, כל הדברים החשובים ביותר הלך לאיבוד. אבל היו מוזיקלים מאוד עשירים, והם למדו כמובן כל המוזיקה המערבית, וככה למשל המלך, כאשר הוא הגיע לברזיל, כאן נדבר באופן מסודר על זה, אבל הוא הביא המון מוזיקה איתו, כל המוזיקה המערבית הגיעה גם במזוודות של המלך. אז בואי נעשה צעד לקראת הרגע הזה שאת מדברת עליו, שבעצם מלך פורטוגל מגיע לברזיל. מה יהיה הקטע הבא שנשמע? זה יהיה הדיאז הירה של הרקוויאם, כתוב ב-1816 על ידי ז'וזה מאוריסיו נוניש גרסיה. ומה שאני רוצה לספר קצת על זה, זה ככה. התוכנית שלנו היא מתרכזת בזמן מאוד מאוד חשוב בתולדות התרבות הברזילאית, שזה העשור השני של המאה ה-19, כאשר המלך הפורטוגלי, דון ז'ואן סשטו, הוא עזב את פורטוגל, הוא ברח מפורטוגל, מנפוליון שתפס את פורטוגל, והוא בא לגור באמריקה, והביא עם 15,000 איש שנכנסו באוניות, מדהים. הם הגיעו לריו ב-1808, והם היו שם עד 1821, וזה היה המהפכה התרבותית הגדולה ביותר בחיים של ברזיל. הוא הביא 60,000 כרכים של ספרים, וככה זה היה התחלה של הספרייה הלאומית הברזילאית, והוא עשה בוטניקל גארדן, ואני חושבת שהוא רצה להישאר, הוא חשב שהוא יישאר. ז'וזה מאוריסיו נוניש גרסיה, שאנחנו חוגגים 250 שנה מיולדתו, הוא היה מלחין כושי, שהוא היה המלחין החשוב ביותר, לפני שהמלך הגיע, כאשר המלך הגיע, המלך ראה שהוא פשוט מלחין דגול, והעלה אותו להיות הקפלמייסטר של החצר הפורטוגלי. וב-1816 נפטרה המלכה
מלכת האימא, מריה. אנחנו שהיינו קטנים, חשבנו שזה מאוד משעשע, שהניקניים שלה הייתה מריה המשוגעת. אז מריה המשוגעת... איך אומרים את זה בפורטוגזית? דונה מריה פרימיירה הלוקה. וזה... ואז היא נפטרה, ואז הוא כתב את הרקווים בשבילה. לבקשת המלך, מן הסתם. אבל כנראה יום או יומיים אחר כך, אמא של ז'וזה מאוריסיו נפטרה. ובגלל זה, הצבעים, הרגשות, את הרגש שיש, הדרמה, זה משהו כל כך מרגש, זה המאסטרפיס שלו, זה יצירת מופת, זה הרקווים. ואנחנו מרגישים את ההשפעה של מוזרט בדיאזירה הזה, שזה אחד מהדברים הכי יפים של הרקווים לפי דעתי. Thank you.
וזה ה-DS Irae מתוך הרקוויאם שכתב ז'וזה מוריסיו בתחילת המאה ה-19, ואני קראתי על היצירה הזאת, אבל בעיקר על היוצר הזה, ומה שבאמת הפליא אותי, שאדם שהיה צאצא של עבדים, הגיע להיות גם במעמד כזה. אנחנו מדברים על תחילת המאה ה-19, בארצות הברית, או בטח שבכל מקום באירופה, זה לא היה קורה שאדם ממוצא כזה וממעמד כזה, היה מגיע להיות מלחין הבית של מלך, אמנם בברזיל, אבל הקיסר של פורטוגל. כן, זה באמת מדהים. איך זה קורה מבחינה חברתית בברזיל? תראה, יש דברים שאומרים, שמדברים על ז'וזה מאוריסיו, ויש המשפט שם, למרות, in spite of the defect of the color, אומרים. אני לא רוצה לתרגם את זה. זה היום, זה היום. אני לא רוצה לתרגם את זה. זה היום, ובגלל זה, לא יודעת, היה לי תמיד סימפתיה לז'וזה מאוריסיו ואהבה. ב-86 עשיתי את ההופעות הראשונות עם כלים עתיקים. דרך אגב, לא אמרנו מי שר כאן, בדיאז אירה, זה מאוד חשוב. 4 סולנים היו סופיה פדרו, אני מריקה אברס, אושרי סגב ויאיר פולישוק, יחד עם תזמורת פניקס, אנסמבל פניקס הפך לתזמורת, ומקהלת גליל העליון, שמי שהמנצח שאחראי עליה זה רון צרכי, שהוא עבד עם המקהלה, וגם אני עבדתי איתם. והכל בניצוחך, דוקטור מירנה הרצוג, שאת אורחת שלנו, אז גם, לא תגיד את זה את, אז אני אגיד את זה. דיברנו על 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 הצבע, כן? על איך defect of color, כן, או משהו, כן, כזה. כן, כן. זה מרתק. כן, אבל יש משהו ממש טוב בגמישות של ברזיל, למרות שהוא היה כומר, היו לו 6 ילדים, הוא היה עם מישהי. כומר קתולי, כן. כומר קתולי, והוא היה עם מישהי, ואפילו הוא נתן את השם שלו לאחד מהילדים שלו. אחד, משהו מרתק, אני גיליתי מאחרונה, יש תמונה של מה שנקרא mortuary mask, מסכת המוות, כן, שעושים. ורואים שהוא ממש פרצוף, ממש אפריקני כזה, ואיזה השראה. אז אני חלמתי לעשות את זה, אבל בברזיל לא היו לנו, אז כאשר ב-86 לא היו לנו את הכלים שעכשיו יש, ושעשינו כאן, התזמורת פניקס, אנחנו חוץ מכינורות, ויולות, צ'לו, קונטרבאס, וכולם עם כלים ברוקים וקשתות קלאסיות, ויש לנו 2 קלרינטות, יש לנו קלרינט סולו פנטסטי, שזאת גילי רינות, היא פשוט פנטסטית, וכל התוכנית שלנו יש מיליוני סולו עם קלרינט, שזאת גילי, שהיא גם בוגרת של גלי צהל. כן, זה שנתיים, אני חושב, מבוגרת ממני. והכל בעצם, היא שנתנה לי את בעצם הפוש לעשות את זה, כי זה הרפתקה ענקית, ויש לנו, חוץ מהקלרינטות, הליל קלאסי, וקרנות טבעיות, ושני בסונים קלאסיים, שהם כלים שונים, וטימפני טבעיים, אז יש המון כלי נשיפה, ואז הסאונד של זה, זה כל כך שונה מתזמורת ברוק, וגם מתזמורת מודרנית. אז אני הלמתי, ואני רוצה לספר לך אוקיי, אני עבדתי על הרק, בשבילי זה היה אתגר ענק לעשות את הרק, כי אני מנצחת בדרך כלל על ברוק, ואפילו אני מאוד אוהבת לנצח על early ברוק, מה-17, אז זה עולם רגשי אחר לגמרי, שדורש דברים אחרים לגמרי. אבל חלמתי מזה, ולא חשבתי שיהיה אפשרי. אם לא היה גילי, אני צריכה להגיד לו, חשבתי שזה היה בלתי אפשרי. ואני אז עבדתי עם המקהלה בנפרד, הלכתי לכפר בלום, עבדתי איתם, אני באתי מתיאטרון, אז החלק התיאטרל אצלי, אז עבדתי הטקסטים בזה, נסעתי פעמיים, עבדתי עם התזמורת בנפרד, עבדתי עם הסולנים בנפרד, כאשר סוף סוף מגיע הכל ביחד, ורמתי את הבטון, אני כמעט בהיתי, כי זה כמו חלום. אז בואי נשמע עוד קטע מתוך הרקוויאם. כן, אז זה יהיה אינג'ה מיסקו, זה מאוד יפה, כי זה סולו של סופיה פדרו, היא עושה, זה קטע מאוד קשה, המון
זמרים נכשלים בזה. בברזיל שמעתי ודי פעם, אבל היא עושה את זה מדהים. זה היה קטע בשם אינג'ה מיסקו, מתוך הרקוויאם של ז'וזה מאוריסיו מניס גרסיה. נונס גרסיה, והסולנית הייתה סופיה פדרו, זמרת פורטוגלית, שיגיע עוד מעט לשיר את זה עוד הפעם איתנו, ותוכנית אחרת שלמה. תגידי, היצירה הזאת ועוד יצירות שנשמע בהמשך של המלחינים האלה של פורטוגזים וברזילאים, תכף נבין גם את היחסים בין המדינות ואיפה נוצר כל דבר, אבל הם חצו את הגבולות של המדינות האלה, הם, היצירות עצמן כמו הרקוויאם הזה הגיעו לגרמניה, לאיטליה, לצרפת, נוגנו שם? לא, אני לא חושב, זה הלק, ז'וזה מאור, היה מישהו בשם סיג'מונד נויקום, שהוא היה אוסטרי, אני חושבת, שהוא היה קצת בברזיל, והוא שלח, והוא התפיס דברים שלו בחול, זה ככה, ז'וזה מאוריסו היה ידוע. מרקוס פורטוגל, הוא עבד באיטליה, הוא היה מאוד ידוע באיטליה. אז האופרות שלו היו מאוד ידועות, אז הוא פשוט הגיע לדרום אמריקה, אבל קודם הוא היה מלחין עם שם גדול. אבל אני חושבת שעד וילה לובוש, שום מלחין ברזילאי, לא, אפילו אנשים שהיו מאוד מפורסמים בברזיל, ושכתבו אופרות כמו קהלוש גומיש, הם לא, זה היה מאוד
קשה דבר כזה, זה התהליך, אנחנו בעידן של האימידיאט, כן? אבל זה, אבל כתבו מאוד טוב עליו, במיוחד הנויקום הזה שהיה בברזיל, כמלחין דגול. ובגלל זה אני חושב באמת, את גם תיארת את זה בעצמך, כמה מהפכני זה היה שהמלך הגיע בתחילת המאה ה-19 עם כל העושר התרבותי הזה, ונחת ככה על המדינה הזאת, ואולי הקפיץ אותה בתקופה כל כך קצרה, קפיצה של עשרות שנים. ב-100%, המוזיקה של זה מאוריס השתנה לגמרי. זה לפני והרי המלך. זה פשוט מדהים. צריך גם לזכור משהו, משהו בעצם עצוב, אבל כאשר ז'וזה מאוריס כתב, הוא כתב באופן מיידי לצרכים של הצער, והמוזיקה שלו כמעט עלה לאיבוד. ואני זוכרת, יש ספר של מריו ג'נדרדי שהוא מבקר, כותב על מוזיקה משנות ה-50, אני חושבת סוף 50, שהוא אומר ז'וזה מאוריס נונס גרסיה, כולם אומרים שהוא היה המלחין הקולוניאלי הגדול ביותר, אנחנו שומעים, אבל אנחנו לא שומעים את המוזיקה שלו, כי היא לא, אנחנו לא יודעים איפה זה, אף אחד לא מנגן. ואז הייתה מישהי בשם קליאופי פרסון ג'מאטוס, אישה שמהיוזמה הפרטית שלה, היא, זה הפרויקט שלה, בחיים שלה, היא שירה, היא עשה אדישן של כל השזה מאוריסו, והיא הייתה מנצחת של מקהלה, ותודה לקליאופי פרסון ג'מאטוס, המוזיקה שלו, שרד, ואנחנו שומעים, וזה, זה, זה כמו נס, ובגלל זה אנשים מאוד מתלהבים בברזיל על 250 שנה של יולדתו, והקונסרט שלנו בפסטיבל אבו גוש היה הפרמיירה של המוזיקה של ז'וזה מאוריסו בארץ. הקולגות שלו, שלי, מוזיקאים טובים, אמרו, וואו, איך לא שמענו את המלחין הזה קודם. והרדיו הברזילאית ריינו תשעה על האירוע הזה שקרה בפסטיבל אבו גוש, והם שידרו כל הרקוויים שאנחנו עשינו, זה לייב, וגם אנחנו עוד מעט נשים ביוטיוב את הסרט של כל הרקוויים. הברזילאים מחכים לזה, כי זה פעם ראשונה שיש עם כלים מהתקופה וקונסרט לגמרי. גם אתה רואה ושומע, וזה, אין, קונצים, זה לייב, וזה היה בשבילנו יום גדול. אז בואו נשמע עוד קטע אחד מתוך הרקוויים. אז זה יהיה הגרדואל, זה הפרק השלישי שבנוי על אותו חומר מוזיקלי של הפרק הראשון, אבל הוא עושה התפתחות אחרת. Thank you.
וזה היה גרדואל מתוך הרקוויאם של ז'וזה מאוריסיו נונס גרסיה. בסוף התוכנית אני נלמד להגיד את השם הזה. אנחנו מדברים על יצירות בסגנון אירופאי שמגיעות לברזיל. זה כמובן שונה מאוד ממה שהאדם הממוצע יודע על מוזיקה ברזילאית, אבל בכל זאת, איפה אנחנו שומעים את ברזיל בתוך המוזיקה הזאת? אז זה היה ברחוב, ואחד מהדברים, התוכנית שלנו היא מראה קצת מהכל, מוזיקה מהרחוב, מוזיקה מהבית, מוזיקה מבית אופרה של הכנסייה, של הבית קונצרט, ומה שאנחנו נשמע זה לונדום, שזה פרק עממי, זה ריקוד שהעבדים הביאו לברזיל, ובאותו התקופה הזאת של המלך הייתה, הגיעו שני הם לא תיירים, אבל הם חוקרים גרמנים, שפיקסן מרסיוס, פון מרסיוס, והם כתבו ספר רייזן פון ברזיליאן, נסיעות בברזיל, איפה הם תראו מה שהם ראו בשנים האלה. אנתרופולוגים. אנתרופולוגים ב-1817, זה בדיוק בזמן שלנו, והם רשמו את הלונדון הזה. ושכאן אתה תשמע, אני מנגנת ברבקה, גם אני אנגן בקונצרט עם רבקה, זה כלי עממי ברזילאי, זה כמו כינור עממי. אנשים רצו לעשות כינור, לא היה להם כל כך הרבה ידע, עשו משהו דומה לכינור, אבל בנוי כמו כינור ברוק, אפילו כמו כינור רנסנס, כי אפילו אין קורה, וזה כלי עם סאונד מדהים, להגיד האמת, אז אתם תשמעו. וכאן אנחנו עושים, אני מנגנת עם עומר שומברגר, שמנגן בגיטרה הברוקית, וז'וקה פרפיניאן בפנדירו. עומר, זה כלי הקשה. כן, זה כלי הקשה. עומר הוא נגן ג'אז, ואני הבאתי אותו מה שנקרא The Dark Side of the Force. אז הוא התעניין ועשה כמה פרויקטים איתי, ואנחנו מתכוננים עכשיו לעשות פרויקט גדול, שנקרא אנטוניו, כאשר ויוולדי פוגש את ג'ובין. שעכשיו אנחנו מכינים את זה לשנה הבאה. אז הוא הנגן, אתה תראה, הוא עושה ניסים ונפלאות בגיטרה, בלונדון הזה. קטע עממי שנקרא לומדום, ריקוד רחוב
ברזילאי, שהסיפור שלו מעניין שנרשם על ידי אותם חוקרים גרמנים שבעצם תיעדו את ברזיל של תחילת המאה ה-19. ואני רוצה לחזור לקונצרטים שלך, מירנה הרצוג, ולשאול, גם להעיז ולשאול את השאלה, מה בעצם ההצדקה לעשות קונצרטים כאלה של מוזיקה שהקהל לא כל כך מכיר? כן, זה כנראה זה המעלה הפרטית שלי. זה... אני רק זה... נזכר לא, שלפני לא, שנה זה, הזמנתי זה... אותך לדבר על מוזיקת ברוק ממקסיקו. אוקיי, ואז באמת זה דברים שגם קשה למכור אותם. נכון, זה, נגיד, זה הבעיה הכי גדולה של הפניקס, כי... כאשר אנשים מגיעים בקונצרט, בדרך כלל הם יוצאים בהיי, אני חושבת שאני גאה להגיד את זה, אנשים אומרים שהם שמחים שתמיד זה מעניין, וזה תמיד יש איכות, וזה הדברים שאני חושבת זה מאוד חשוב. אני תמיד בונה כל תוכנית כמו סרט, שמביא אותך לאיזשהו מקום, אבל העניין שיש כל כך הרבה מוזיקה פנטסטית שאנחנו לא מכירים, שאני חושבת שזה קצת פשע לנגן תמיד אותם הדברים, לא שאני נגד, אני אוהבת כמו כולם, אבל יש כל כך הרבה דברים מדהימים. למשל, האריה הזאת שאנחנו נשמע של מרקוס פורטוגל, it's a jewel. אני עשיתי אנליזה של המילים מאוד מעניינים, זה באריה הזאת, שדרך אגב, היה דבר, האופרה הראשונה שהוא עשה בריו, ב-1811, ליום הולדת של המלכה, מריה לוקה. והמילים, באריה הזאת, יש מישהי שכנראה promised למישהו אחר, ג'ורג'ו, אבל היא מתאהבת על הברוני הזה, והיא אומרת, הלב שלי עושה טיק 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 טיק, הוא עובד כמו משוגע כאשר אתה קרוב אליי, בוא, תרגיש את זה, תוקעתי, טאץ', והתזמורת עושה כל הזמן הלב המשוגע, טיק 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 טק טיק טק, ואיך הוא בונה חכם. זה מלחין טוב, יש כל כך מוזיקה יפה, וזה לא, אני לא רוצה להגיד על עצמי שאני כאילו כמו איזשהו חסיד שעושה את זה, לא, אני לא עושה את זה, מיסיונר, לא, אני ממש לא, אני לא אוהבת להיות משועממת, אני לא אוהבת. את עושה את זה בשביל עצמך. בדיוק, אני, ועוד דבר, אני רק עושה דברים שאני מאוהבת, כי אני לא עושה כל כך הרבה תוכניות שונות, תוכניות שונות לשנה, בדרך כלל זה שישה, זה המדיום. אבל אם אני רק עושה תוכנית שאני חושבת שהיא באמת פנטסטית, וזה פשוט, זה כמו מחלה, כי אני יודעת שזה יהיה קשה לשכנע את הקהל לבוא למשהו שהם לא יודעים, ננה בוקו של פלווטו, הדילוב אוניברסלי, או למוזיקה מקסיקנית. אני יודעת, אבל כנראה אני לא לומדת עם הזמן. ובסך הכל, זה כל כך פנטסטי התגובה, וזה להביא לחיים את הדברים האלה, שכנראה אני לא אגדל אף פעם. אז בוא נשמע את האריה של מרקוס פורטוגל מתוך אופרה. אופרה, אורו נון קומפרה מורי. הכסף לא קונה את האהבה. Thank you.
דוקטור מירנה הרצוג, תודה שבאת אלינו. ספרי לנו בעצם איפה נוכל לשמוע חלק מה, או את היצירות ששמענו עכשיו בשעה האחרונה. בעצם כל היצירות הם יהיו בקונצרטים של אנסמבל פניקס. יש קונצרט גדול עם סופיה פדרו והיקרדו הפופוח, שיהיה בפסטיבל חג החגים בחיפה, בתשעי בדצמבר, שבת, בשעה 11 בבוקר, בכנסיית סנט ג'וזף, ברחוב המגינים 78, בהיפה. וזה כנסייה מדהימה, סאונד פנטסטי, כדאי. ואחר כך ללכת לאכול בוואדי ניסנס. ושלושה קונצרטים קאמרים, עם סופיה פדרו והיקרדו הפופוח, וגם מרינה מינקין בצ'מבלו ואני בוויולה דה גמבה, על אהבה וחטא, זה השם של התוכנית, עם מוזיקה גם ברזילאית, גם פורטוגלית, גם איטלקית וגם צרפתית, של המאה ה-18. הקונצרטים האלה יהיו ב-12 בדצמבר, מוזיאון האיטלקי בירושלים, ב-13 בדצמבר בבית דניאל בתל אביב, ב-14 בדצמבר בבית חכט בהיפה, גם כחלק מהג החגים, כל הקונצרטים בשעה 8:30 בלילה. טוב, אז רשמנו לעצמנו. ומי שרוצה לרכוש כרטיסים, תיכנסו לאתר phoenixearlymusic.com, זה האתר שלנו, ואפשר לרכוש כרטיסים דרך האתר שלנו. ואפשר ללמוד שם הרבה על המוזיקה שאתם מנגנים, ולהכיר מלחינים חדשים ושמות חדשים שאולי לא הכרתם. כן, יש המון מוזיקה, אפשר לשמוע המון מוזיקה באתר שלנו. נכון. כדאי לבקר. אז מירנה, תודה רבה שבאת אלינו. תודה גם להלל צרור המפיקה ולטכנאי שלנו עדי שמרקין. מירנה, במה אנחנו מסיימים בעצם? אוקיי, אתם שמעתם את ההווה שלי, עכשיו אנחנו נשמע את העבר הרחוק שלי כאשר גרתי בברזיל. אני הייתי חלק מאנסמבו בשם קוואדרו סרוונטס, ו-17 שנה, ויש דברים שאנחנו עשינו, בעצם זה שני מודג'ינס, אחד ממרקוס פורטוגל, אמור עם ברינקו, והשנייה מרונלדו מירנדה. רונלדו מירנדה הוא מלחין, זה יצירות שאנחנו נגן. מלחין בין זמננו. כן, רונלדו מירנדה מלחין בין זמננו, הוא נולד ב-48, הוא כתב את זה להרכב שלנו, קוואדרו סרוונטס, ושני יצירות האלה אנחנו מנגנים אותה עם סופיה פדרו. כאן זה הקלטות ממש ישנות, 1982 ו-84, שעשינו בברזיל. אז האנשים, הקולגות שלי, הזמרת היא קלריסי שיינברום, בריטון וגן, גם נגן הלילית אודך פרנצ'י, בצ'מבלו הוזנה לנזלוצ'י, ואני מירנה הרצוג בוויולה דה גמבה. מירנה, תודה רבה. תודה לך.